אנחנו רוצים להמשיך, והחלק הבא של הכנס הזה יהיה שיחה בין גליה עוז ונועה לימונה. נועה לימונה היא עיתונאית, היא מחברת את הטור הורי נבוכים במוסף גלריה השישי של עיתון הארץ, וכתבת הורות ומשפחה של העיתון. לאחר צאת ספרה של גליה עוז, דבר שמתחפש לאהבה, כתבה נועה מאמר רחב יריעה בעיתון, העוסק בתופעת ההורות הנרקסיסטית והשלכותיה. גל התגובות שקיבלה בעקבות הכתבה העיד עד כמה התופעה שכיחה, רחבה ועד כמה היא מושתקת. גליה עוז היא סופרת ילדים ובמאית סרטים תיעודיים, כלת פרס ראש הממשלה ופרס דבורה עומר. בפברואר השנה יצא לאור ספרה דבר שמתחפש לאהבה. ספרה של גליה חושף באומץ את שעברה, והוא בעל תרומה משמעותית בהתרת קשר השתיקה למען ילדים אחרים בבתים אחרים, שזהו גם הסיפור שלהם. גליה ונועה, בבקשה. תודה רבה אורלי, ושלום לכולם, תודה שבאתם. אני נורא שמחה ונרגשת על הכנס הזה, ונורא שמחה לפגוש סוף סוף את גליה, שאמרתי לה כשדיברנו בטלפון לקראת המפגש בינינו, שאני מרגישה שאני כבר מכירה אותה. זו מין היכרות הפוכה כזאת, כי אחרי קריאת ספר כל כך אינטימי, אתה מרגיש שאתה מכיר את הבן אדם מבפנים החוצה. ואחר כך הייתה עבודה על הכתבה, אז גליה הייתה במחשבותיי כל הזמן, וניהלתי איתה כל מיני שיחות פנימיות כאלה. אז אנחנו בעצם נפגשות לראשונה עכשיו, אבל כאילו מכירות. ואני רוצה להתחיל אולי מהסוף, ולשאול קודם כל על התגובות שקיבלת לספר. כמו שאורלי ציינה קודם, התגובות שאני קיבלתי על כתבה, רק על כתבה, היו פשוט הדהימו אותי בכמות שלהן, בעוצמות שלהן, וגם בסוג התגובות, שבדרך כלל, אם נדבר רק על טוקבקים, אני בדרך כלל לא קורא טוקבקים, כי בריאותי הנפשית חשובה לי, אבל כאן הפנו את תשומת ליבי וקראתי, וזה באמת היה תגובות מסוג אחר, המון סיפורים אישיים, נורא מטלטלים. מלאי הזדהות, וכאמור זאת כתבה, אני מתארת לעצמי שלספר היו תגובות פי מיליון יותר, אז אני רוצה לשמוע עליהם. שלום לכולם, ותודה לאורלי באמת על הארגון של האירוע הזה. התגובות היו באמת מבול, באמת, גם במספרים וגם בכל החזיתות, במיילים ובוואטסאפים ובטלפונים, ואחר כך גם במכתבים בדואר, שזו אומנות שנשכחה. המון המון אנשים, האופי של התגובות היו תגובות של כמו מיטו, אנחנו יודעים על מה את מדברת ותודה. המגוון היה מדהים, כי המגוון של האנשים שפנו אליי, אני לא מדברת על אנשים שהכירו אותי לפני 30 שנה, זרים מוחלטים, גברים שמצאו אותי דרך הפייסבוק של הבן זוג שלי, כי אני יצאתי מהרשתות החברתיות בבהלה לפני שהספר יצא, כי פחדתי. מצאו אותי ואמרו לי, האישה עברה, האישה שלי עברה את אותו דבר והיא לא מעיזה לדבר ואני כותב לך. ואנשים צעירים בשנות ה-20 שמתחילים להבין כל מיני דברים. פסיכיאטרית אחת שאבא שלה מוכר, בעצמו רופא מאוד ידוע. עיתונאית אחת, מתנחל, סטודנטית, חברה של הבת שלי שבאה לשבת איתי בבית. התגובות ממשיכות באותה אינטנסיביות גם עכשיו. כמובן שאני תמיד עונה, אני עונה באהדה, אבל אני אומרת לאנשים, תקשיבו, אין לי עצה, אני יודעת בדיוק מה שאתם יודעים, דיברו פה קודם מומחיות, אני לא מומחית לכלום. אני בעצם אומרת לאנשים, אני יודעת בדיוק מה שאתם יודעים. זאת אומרת, לא הרבה. אתה מבין את זה, אחרי הרבה שנים. אבל
באמת יש כנראה איזה דבר שהכנות נענית בכנות דומה, אולי, שזה מסביר לי חלק מגילוי הלב וכן הלאה. באמת המנעד הוא מדהים, והאופן שזה נהיה, זה עדיין מאוד אינטנסיבי. זה ממשיך להיות מאוד אינטנסיבי. התגובות שממשיכות עכשיו הן אינטנסיביות ורגשיות באותה מידה. את יכולה אולי להצביע על הבדלים בין סוגים של תגובות, נגיד לעשות איזה מין חלוקה כזאת בין תגובות של אנשים מבוגרים לעומת צעירים, גברים לעומת נשים? אז זה מעניין, כי אני חשבתי שזה יהיה גברים נגד נשים בעניין הזה, זאת אומרת, נשים יהיו יותר אמפתיות וכו. אחרי שהספר יצא אמרתי, לא, קו פרשת המים עובר במקום אחר. מעניין, בין מבוגרים לצעירים. אנשים מעל גיל מסוים, יש להם אינסטינקט של השתקה, או חינוך, או אני לא רוצה לנתח את זה. אבל יש את העניין הזה, בושה וחרפה, כן? עצם הדיבור הוא מביש, עצם האמירה היא מבישה. אנשים צעירים, אני שמה לב באופן גורף, מתחת לגיל 40, תופסים את העובדה שמדברים על התאמרות פלילית, בצורה הרבה יותר טבעית. אנשים צעירים בכלל לא מרימים גבה. וגם, באמת אחרי מיטו, אנשים צעירים מבינים שמה שקורה בתוך הבית הוא פוליטי. שמה שקורה בתוך הבית משקף יחסי כוח בעולם. ושלכתוב על דברים שקרו בבית, זאת בעצם גם כתיבה פוליטית. זה לא שאנשים צעירים יתפסו אותי ויתנו לי את ההרצאה הזאת שזה פוליטי, אבל הם תופסים שזה פוליטי. הם מבינים את זה גם לא מילולית. אז הרגשתי שאני מרגישה שצעירים מבינים מצוין, יותר בקלות, נגיד. טוב, זה מעודד לשמוע. נכון. באיזה אופנים את מרגישה שהספר פעל על הקוראים? איך הוא השפיע? אז זה קצת כמו שאני חושבת שאמרתי בהתחלה, הספר מתנהג קצת כמו יצור חי בעולם. הוא מוציא מאנשים הרבה פעמים, שמתי לב את אותם. אנשים מגיבים באופן מאוד מאוד אישי. בהתחלה אמרתי, רגע, מאמינים לי? לא מאמינים לי? אוי ואבוי, מאמינים לי עד החצי ולא מאמינים לי בסוף. זה לא נכון. אנשים מתייחסים לספר הזה כאילו הם לוקחים אותו ומניחים אותו על החוויה שלהם. ואז הם מגיבים. אם הם רואים אותי, הם יכולים להתווכח איתי או לא להתווכח איתי. יש לפעמים ספרים, תראו, ספרים תמיד עושים את זה, נכון? ספר אף פעם הוא לא על מי שכתב אותו. ספר תמיד אמור להיות על מי שקורא אותו. אבל יכול להיות שהספר הזה יש לו איזה דרך אינטנסיבית לעשות את זה. כי שמתי לב שהוא מוציא החוצה גם את המעונים וגם את השונאים. הוא מאיר נורא בכוח חוויות של טראומה ושל פוסט-טראומה, הרבה פעמים אצל אנשים שהיה להם קשה לדבר על זה. אני חושבת שהוא מייצר חוויה של כעס אצל אנשים שאולי עמדו מהצד בשעה שמישהו אחר הותקף, וקשה להם להתמודד עם זה. יש אנשים שהיו קורבן לכל מיני תקיפות, והם לא רוצים שיגידו להם את זה. זה קשה להם, וגם הם כועסים. ואז יש גם את המתעללים, והמתעללים נורא כועסים. המתעללים נורא נורא כועסים. חלקכם אולי בטח נחשפתם לזה בכל מיני פלטפורמות. אני רוצה לדבר קצת על המבנה של הספר. הספר הוא מורכב מחלק של ממואר, של זיכרונות אישיים, וערוגות לתוכו, ערוגים לתוכו רפרנסים ספרותיים, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, יש שם צ'כוב, אליס מילר, דנית בר שדיברה כאן קודם. אז רציתי לשאול כמה דברים לגבי זה, גם איך בחרת את הטקסטים האלה, באיזה אופן הם השפיעו עלייך כשקראת אותם, ואיך רצית שהם ישפיעו על הקוראים. אז אני חושבת שכל מי שיודע, דיברו על זה קודם, דיברו על זה הבוקר, החוויה של קורבן התעללות, נפגעים, כן? היא חוויה נורא בודדה. אתה חצי מהזמן עושים לך גז לייטינג, ובחצי השני אתה עושה לעצמך גז לייטינג. רגע, מה קרה? אני מגזים, אני לא מגזים. כמובן שספרים
הם תמיד מצילים. הספרות נורא עוזרת. במובן הזה מבחינתי צ'כוב עומד על אותה מדרגה, אם לא יותר גבוהה, בטוח יותר גבוהה משל כל הציטוטים של הפסיכולוגיות והפסיכואנליטיקאים, פשוט בגלל האיכות באמת של ההצגה מחדש שציטטתי אותה בספר, שהוא ממש ממחיז בעצם את הדבר הזה. הספרים בתוך הציטוטים שנשתמשתי בהם הם לא בשביל לבסס את הטיעון שלי. השתמשתי בהם באופן רגשי. רציתי להגיד, אלה הספרים שעזרו לי, אלה הציטוטים שעזרו לי. זה לא כדי להגיד, תראו, אני לא היחידה שאומרת את זה, אלא כי באמת הייתה לי שיחה אישית ופנימית עם נגיד מרי איריגויין שקראתי אותה וטראומה והחלמה שהזכירו את זה קודם. הבאתי את זה באופן לגמרי לגמרי אישי, נגיד. החלק הראשון של הספר נוגע לאירועים שהתרחשו בילדות שלך. אני יודעת, ניסיתי ככה לחשוב אפילו על עצמי, אתה לפעמים יודע לתאר איזושהי אווירה מהילדות, אבל הרבה פעמים זה נורא נורא קשה לחלץ דוגמאות קונקרטיות. אז רציתי לשאול אותך, איך שירתו אותך הזיכרונות? האם זה היה קשה להיזכר בדוגמאות? האם היו דוגמאות שהיססת לגבי השימוש בהן? אז כן, כמובן שזה מאוד מאוד קשה לכתוב ספר כזה. אבל זה לא קטלוג של מקרים אלימים. זה לא נכתב כקטלוג של המקרים, כל המקרים האלימים. אם אתם שואלים אותי, זה בכלל לא ספר על המקרים האלימים שמופיעים שם ומדברים עליהם כי הם מובהקים. זה לא ספר על זה. הספר הוא על זה שהייתה אלימות ועל המאמץ להתגבר עליה. הספר הוא על המאמץ להתגבר על האלימות. לא על האלימות. המקרים שאני מתארת שם, כתבתי פחות. אבל המקרים שאני מתארת שם, הם לא העיקר, הם איזשהו מדרגה בשביל להגיד כן, ועכשיו אפשר לראות את זה, עכשיו אפשר להסתכל על זה ואפשר לראות את זה, שזה אחרת, כי שזה לא, אלימות יכולה להיות פורנוגרפית אם אתה כותב אותה לא נכון. אלימות יכולה להיות פורנוגרפית אם אתה כותב אותה, אם אתה משתמש בה, אם אתה משתמש בה בצורה נצלנית. אני אומרת, זה היה, אני מספרת מספיק בשביל להבין שזה היה, מה שאני מספרת, הספר עוסק בהתגברות. אפשרית, לא אפשרית, זה כבר עניין אחר. אבל המאמץ, הסיפור הוא על ההתגברות. כן, אני חושבת שהקורא האמפתי מרגיש את זה, שזה לא במטרה לזעזע. זה משהו שעבר כשאני קראתי את זה לפחות. איך התגבשה אצלך ההחלטה לכתוב את הספר, אם את מסכימה לספר? אז אני חושבת שזה באמת כמו שקצת הספר בנוי משכבות, אז גם אני חושבת שהמחשבה על הכתיבה שלו יש לה כמה רבדים. היה קודם כל את העניין של אני רציתי לקחת את לעשות טיול עם הילדה הקטנה שאני הייתי פעם, בחיים שפעם יהיו לה, בעתיד. איך היא תחיה ואיזה ספרים היא תקרא ולהכיר לה את עמית ואת המשפחה. יש איזה דבר כזה, את ניגשת לילדה הזאת שאי אפשר כבר להציל אותה מהגורל שלה, אבל את יכולה לספר ואת יכולה להביא אותה להווה. זה, אני חושבת, המוטיבציה היסודית שלי. לכתוב את הספר, זה קודם כל ממואר, שלא יספרו לכם אחרת. אחר כך זה גם דין וחשבון. זה דין וחשבון על דברים שקרו. שקרו והוסתרו. ובסוף יש עוד דבר, וזה אני חושבת היצר של בן אדם, לצאת מהארון. לא לחיות המון המון שנים, תמיד, כל החיים שלו, בלשתוק על משהו שהוא, אני יודעת, אני לא יודעת איך לסדר פה באחוזים, אורלי הביאה פה גרפים, איזה אחוז זה מהחיים שלי, נכון? כמה אפשר לשתוק? תמיד אני צריכה לשתוק? יש כמובן את ההצבה או את ה...
הטיעון, כאילו הדיבור עצמו הוא פשע. את זה שמענו הרבה. עצם הדיבור על הדברים הוא בעצמו שקול לפשעים שאת מתלוננת עליהם. אבל יש איזה עניין מתי שאתה אומר, האמת יש לה איזה משמעות בעולם. נורא עצוב לחיות בעולם בלי להגיד את האמת. אז יש פה איזה זכות, אני יודעת, אני בת 57, כמה אני עוד יכולתי לשתוק, כמה עוד הייתי צריכה לשתוק, עד איזה גיל תזרקו, 70, 90, מה? יש איזה עניין שאתה אומר, לאמת יש איזשהו, אתה מוכרח אותה באיזשהו גיל בשביל ה... אבל קודם כל ממואר, קודם כל הילדה. זה מזכיר לי אמירה שאחת המרואיינות לכתבה שלי אמרה, וכזה חתמה את הכתבה, והייתה נורא חזקה בעיניי. אני חושבת ששאלתי משהו על היכולת שלה להבין למה אדם ירצה לכתוב ספר על חוויות ילדות כאלה, והיא אמרה שחלק מהריפוי או חלק מהסיכוי היחיד לאיזושהי החלמה הוא לעמוד על ראש ההר ולצעוק, זאת אני וזה קרה לי. וכן, אני חושבת שזה מאוד חזק וברור ודרך זה אפשר להבין. אני חושבת שאולי בסוף יהיו שאלות. אז אולי אם נלך עוד טיפונת אחורה, רק קצת, תוכלי לספר משהו על תהליך ההבנה שבכלל הדבר הזה היה לא תקין. האם זה היה באמת תהליך או שמשהו שתמיד ידעת ורק קיבל איזשהם מושגים שפתאום הפכו את זה ליותר ברור, או שהיו רגעים מכוננים כאלה של הערה או תובנה? אז בסוף זה עבודה של חיים שלמים. בסוף זה לוקח עשרות שנים להבין את זה. אבל כן, אני כן זוכרת שכילדה הבנתי. הבנתי, היה לי איזה חוש צדק, הבנתי שזה לא בסדר. הייתה לי סבתא שהייתי באה אליה בקיבוץ, ובעצם אצלה קצת גדלתי. ואני חושבת שזה, אני יודעת, הדבר הזה, העדה המוארת, העדים המוארים האלה, הסבא והסבתא שלי, אז הם לימדו אותי שזה לא בסדר. החיים איתם היו דוגמה לזה שאפשר לחיות בלי באמת התהליך הקבוע הזה של ההשמדה, של ההשמדה והמחיקון, כן? הדבר הזה שעובר והוא רע, ואז הוא בא והוא מוחק את עצמו. אני באמת לא חושבת שיש בזה קיצורי דרך, זה דבר נורא נורא מתסכל. כי זה תמיד המציאות הזאת מאוד מאוד מתעתעת. אבל כן ידעתי כילדה. מעניין אותי איך את מגדירה את בספר את קוראת לזה המצב. אבל שמענו כאן הרבה הגדרות באמת ממומחיות לגבי יחסים רעילים במשפחה, לזוגיות רעילה, נרקיסיזם, פסיכופתיה, איך את מגדירה את המצב הזה? אז קודם כל אני שמחה שיש מומחים ואני לא צריכה להגדיר, אני באמת סיפרתי סיפור, אבל כתבתי שני דברים שהם בתוך הספר שהם שלי, שלא ציטטתי אותם מאף אחד, אני חושבת שהם עוזרים, הם עוזרים לאנשים להבין, לי הם עזרו להבין. זה פרמטרים פשוטים. קודם כל, הדבר הזה שהוא, כאשר הוא מקיר לקיר, אז אתה מבין שזה זה. מקיר לקיר זה גם כשיש הפוגות, אתה לא יכול באמת לנוח. זה שזה תמיד יחפש אותך. אני רואה את הילדים האלה כשאני באה לארצות בבתי ספר, ואני לפעמים קצת מחפשת אותם, לפעמים יש מחנכת גם, לפעמים יש גם מורה שמתעללת בילד. כבר ראיתי גם את זה. אין שקט. אין את הבעה שהעננה הזאת שיש לילדים כשהם לגמרי נשאבים לתוך איזה תוכן שהם מקשיבים לו, שהיא הבעה חולמת כזאת, שהכל אפשרי. הילדים האלה, הילדים שהם נפגעי נרקיסיזם, הם ילדים שהם תמיד דרוכים. גם כשהכל בסדר סביבם וגם כשההורה כאילו נמצא איתם בחברה, הרבה פעמים יש מצב של דריכות. הדבר הזה, הם יודעים אותו בלי להגיד אותו במילים, זה מקיר לקיר, אתה תמיד דואג. גם שאומרים לך משהו טוב, משהו מתחבא בתוך זה. זה היה דבר אחד.
הדבר השני שכתבתי, אני חושבת, עזר להרבה הורים. כי הורים הם הורים דואגים, הורים אומרים לעצמם, ומה אם אני כזה? הרי כל אחד מאיתנו הוא לפעמים לא פנוי רגשית, ולפעמים נרגז, ואתה מסתכל אחורה ואתה מצטער על דברים שעשיתי, ואתה אומר, אוי ווי. אני חושבת שהורים יכולים להגיד לעצמם, אם אתה פוחד להיות כזה, יש סיכוי שאתה לא. זה כתבתי בספר, וזה הרבה אנשים באו ואמרו לי, כן, זה מרגיע. עכשיו, זה קשה, כי המתעלל, יש לו דרך לתעתע. והוא יודע לדגמן חרדה, והוא יודע לדגמן היטב, אני רואה שעושים לי עם ראש ככה, הוא מצוין בלהדגים, לדגמן את הרגשות האלה של חרדה ושל גם דמעות, אין שום בעיה. אבל אם אתה באמת פוחד מזה שאתה מזיק לאנשים אחרים, אז אתה יכול להירגע. אתה באמת, דרך אגב, אנחנו לא מושלמים, אנחנו עושים נזקים גם. גם, אבל זה לא דומה בכלל. אם זה לא מקיר לקיר, זה לא זה. קראתי וגם כתבתי לאחרונה על ספר הילדים שלך, אני מייקי, שזה ספר נפלא. אגב, אני חושבת שמוכרים אותו פה בחוץ. סליחה, שאני מקדמת מכירות. אבל הוא באמת ספר נפלא. אני כאדם מבוגר קראתי אותו ומאוד נהניתי לקרוא אותו. ויש בו מן המצב שמתואר בדבר שמתחפש לאהבה. וזה גרם לי לחשוב על עוד ספרי ילדים שלך, לא את כולם באבונותיי קראתי, אבל אני תוהה כמה חוויות הילדות שלך מחלחלות לתוך ספרי הילדים. אז זה הלך כמו הרבה פעמים שדברים הם בהפוך. כתבתי את סדרת שקשוקה, היא סדרה הרבה יותר שמחה. מה? בדיוק, בשקשוק. ממש מודה לך, זהו. אני שמחה שמישהו קם להגן על שקשוקה. בשקשוקה אין שום חוויה של אביוס ושום דבר. בשקשוקה יש המון, אני חושבת, שמחת חיים והמון אמון בין מבוגרים לילדים ובין ילדים לבין עצמם. וגם דרך אגב, כשהם יורדים על הילד שהוא מגמגם על אביו, זה הרבה יותר פתוח. הילדים, יש הרבה יותר כוח לענות לדברים האלה. בשקשוקה יש התגברות, יש הרבה מההתגברות. מייקי, אני חושבת, היה, זה ספר מ-2016, היה כמו הכנה לספר, לדבר שמתחפש לאהבה, כי מייקי הוא סוג של מונולוג, בוא נגיד, ממואר מדומיין, כי הוא ספר פיקטיבי בסוף, זה לא הסיפור שלי, אבל הוא סוג של ממואר של ילד שיש לו בית מתעלל, ועל ניסיון שלו להתגבר בעצם. ויכול להיות שאחר כך היה לי יותר קל לכתוב את דבר שמתחפש לאהבה, כי מייקי כבר הסתובב בעולם, למרות שהתחבאתי. זה היה ילד עם הפרעת קשב, זה לא היה אני. זה היה בן שזורק כיסאות. זאת לא הייתי אני. ועדיין מייקי יצא. טוב, הגענו לשאלה האחרונה שלי. חשבתי על הבחירה המקצועית שלך, משלח היד שלך, שזה מין, אני חושבת הרבה אנשים דיברו על זה שזה כאילו ללכת בעקבות אביך, והתפלאו אולי על זה, על הבחירה הזאת, לאור ההיסטוריה. אבל אני, יש לי תיאוריה אחרת, ואני רוצה לשתף אותך, את יכולה לאשר או להכחיש. אני חושבת שיש משהו ממה שאני למדתי בעיסוק שלי בכל הסיפור הזה של הורות נרקיסיסטית, שאחד הדברים הכי כואבים בו, לא רק בהורות, גם בזוגיות כזאת, בכלל במערכת יחסים קרובה עם אדם מהסוג הזה, שהוא משתלט על האפשרות שלך לספר את הסיפור שלך, על הנרטיב שלך, וזה משהו שאני חושבת לכולנו יש אותו, ואנחנו אפילו לא מבחינים בזה שיש לנו את האפשרות לספר את הסיפור שלנו, ולא מבחינים בזה שהיא אפשרות נורא נורא חשובה בעיצוב הזהות שלנו ובתחושת העצמי, ואני מניחה משפיעה על עוד הרבה מאוד דברים בחיים, ועד שהיא לא נלקחת מאיתנו, אז אנחנו לא מרגישים בחסרונה או בקיומה. ואני חושבת אולי בבחירה לכתוב יש משהו מסוג של
ניחוס חזרה של האפשרות לספר את הסיפור. כן, אז כן. אז קודם כל כן, אני קונה את התיאוריה. אבל כן, אמרה לי נועה מנהיים, שהיא העורכת הראשית של ספרי מקור בכנרת, בהוצאה שלי, היא אמרה לי מתישהו באיזשהו שלב בחודשים הסוערים, בהתחלה, אמרה לי, את כבר לא הילדה שהיית, שעליה כתוב הספר, ואת גם לא האישה שכתוב עליה בספר. התחלתי לראות שהיא צודקת. ברגע שאת כותבת את זה, את יכולה מגייסת השקפת, נקודת מבט אחרת. אני חושבת שכל האנשים האלה שפנו אליי וכתבו אליי, אולי הרגישו את זה. אני כבר הייתי האישה שכתבה את זה. לא רק, או פחות, האישה שזה קרה לה, אבל האישה שכתבה את זה, כן, יש את הדבר הזה. התהליך של הכתיבה הוא תהליך, זה דווקא הבן שלי עזר לי לראות את זה, שלמד קולנוע בסם שפיגל בירושלים, ודיבר על הספר כסוג של פילם נואר. כי הוא אמר, העניין הזה, התעתוע הנרקיסיסטי כל הזמן הולך ומוחק את עצמו. כל הזמן זה לא קרה. כל מה שנאמר, רגע, אבל מה פתאום, אבל את לא הבנת. והספר הוא צורה של מסגור של הדבר הזה. זה לא יכול לברוח יותר. זה כתוב וזה לא ילך לשום מקום. יש משהו באמת בתעתוע הזה שכל הזמן, באופן באמת נדיר, אמר לי עוד מישהו, מנשה כהן, שהוא פסיכולוג שמטפל גם בעניין הזה של נרקיסיזם, הוא דיבר על הוא אמר שהרבה הפרעות אישיות הן מגלות את עצמן. המון דברים כפייתיים שאנשים עושים, מגלים את עצמם, זה נחשף. התמכרויות זה דבר שמשאיר סימנים, המון המון דברים כאלה. נרקיסיזם בדיוק הפוך, זה בדיוק הפוך. לא רק שזה לא בן אדם אלים או מתעלל או גס רוח או מקלל וכן הלאה, בדיוק להפך. הוא הפוך מהדבר הזה. ולכן המשימה הזאת של תשמעו, את זה אני אכניס במאה העמודים שלי, היא כן, היא כמו שאת אומרת, היא להחזיר לעצמך את הסיפור. כי יש אמת. בסוף אפשר לדבר המון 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 ולהגיד, כמו שציינה קודם אפרת, את העניין הזה של בואו נסתכל על שני הצדדים, או בואו נכיל וכן הלאה, ובואו נראה את זה אולי יש ריב, אולי יש סכסוך, אנחנו לא יודעים הכל, זה דרך נהדרת להתמודד, נכון? אנחנו לא יודעים מה היה שם, מה אני יודע. אבל זה לא נכון, כי בסופו של דבר יש אמת, זאת אומרת, מעשים הם פליליים, אלימות היא פלילית, היא הייתה פלילית גם פעם, מהסוג הזה, דיבה, היא עבירה פלילית. וכל הניסיונות של המחיקון שעובר ומוחק את זה במילים אחרות, או משליך על המתלוננת את אותם דברים עצמם שהיא בעצמה אומרת שעשו, יש אמת. זה אולי השורה התחתונה שלי. תודה רבה, גליה. תודה לך.